רק השם מעל. טוב, עד שחלקו הספרים, בוא נגיד משהו קטן, לחזק את עניין הלימוד, וכולנו נתחזק, כן יהי רצון בעזרת השם, בתורה ויראת שמיים, שנזכה לקיים את התורה שאנחנו לומדים, ולהתחזק. אמן. כולם, כולם, בעזרת השם. אז עד עכשיו יש הוויה, נכון? 26, הוויה, כמניין הוויה, י' כ' היום יהיה. אה? היום בעזרת השם. בעזרת השם. כל אויבינו וכל שונאינו, ימחק השם אותם מעל אדמתם, באף ובחמה ובקצף גדול, בעזרת השם יעשה לישמעאלים שואה, בעזרת השם. תביא לנו אולי גם כן אחד, אני אודה לך. אנחנו למדנו בפרשה, ויצא יעקב, יש לך? נשמח, כן. יש לך בשבילו אחד? לא, יביא לך, כן, אני צריך אותו. מכילה. לא, לא, שום דבר. ויצא יעקב... לא, לא בצום. תביא מים קרים, מה אני יכול להגיד לך להביא? ויצא יעקב מבאר שבע ואלך הרנה, כולם יודעים את מה שאומר רש"י, מה שאומרים רבותינו, זיכרונם לברכה, יציאת צדיק מן העיר, עושה רושם, כשנמצא הצדיק בעיר, הוא אורה, הוא זיווה והוא הדרה. כשיצא צדיק מהעיר, פנה עודה, פנה אורה, פנה הדרה. יש משמעות גדולה ליציאת הצדיק כשהוא יוצא מהעיר. התעוררו המפרשים, הכלי יקר, ועוד מהמפרשים, למה דווקא ביעקב אבינו התעוררה השאלה הזאת? באו חכמנו זיכרונם לברכה ואמרו שיציאת צדיק מן העיר עושה רושם. כשיצא אברהם אבינו מאור כשדים, יציאתו לא עשתה רושם? למה רק עכשיו ביעקב אבינו עליו השלום אנחנו לומדים ויצא יעקב יציאת צדיק מן העיר עושה רושם? גם אברהם יצא מהמקום שלו, גם יצחק יצא מהמקום שלו, לא שמענו שהיציאה הזאת עשתה רושם. תירוץ אחד אומר הכלי יקר, וגם שמענו את זה בשם רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, שהוא היה רב באחד העיירות, זיליחוב אולי, ושם, כמו שהיה בכל מיני מקומות, גם היום יש ניצנים מזה, אבל פחות, היו מתקוטטים עם הרבני הערים, וכל אחד היה איזה מתנגדים. כל אחד היה מתנגדים. כל מי שלא אהב לשמוע את מה שהרב אמר, או מה שהרב תיקן, היה מתקוטט איתו. ובאיזה זמן מסוים, הרב החליט לעזוב את העיר. בא אליו אחד מהליצנים של העיר, לרבי לוי יצחק, כך שמעתי מסופר עליו, ואמר לו, רבנו, הנה עזבת את העיר. ואתה יודע מה? עולם כמנהגו נוהג. לא נראה שיש בעיר איזה שינוי מסוים, ותמהני עליך, אם צדיק אתה, הרי ידוע שיציאת צדיק מן העיר עושה רושם, ככה למדנו בפרשת ויצא. לא ראינו איזה רושם מאז שיצאת. הכשרות, השחיטה, כדת וכדין, הבתי כנסיות, התפילות לא השתנו, אותם תפילות, הכוללים לומדים. איפה יציאה צדיק מן העיר עושה רושם? רבי לוי יצחק הסתכל עליו ואמר לו, אתה קשת יפה קשת, אבל אני גם אקשה עליך מה שאנחנו הקשינו. וכי אברהם כשיצא יציאתו לא עשתה רושם? אז למה רק ביעקב נאמר? אומר לו הרב, באמת, כשיצא אברהם מהעיר, יציאתו לא עשתה רושם. למה? כי לא היה מי שנשאר שהיציאה הזאת תעשה לו רושם. מי השאיר שם אברהם אבינו? חמורים וגמלים? מה אתה רוצה? צדיק הלך לבקר בגן חיות שיצא יהיה רושם? על מי יעשה רושם? על הקופים, על הגמלים, על החמורים, על מי יעשה רושם? אמר אברהם אבינו שיצא מאור כשדים, לא השאיר שם אף אחד שיכול להיות לו רושם. אבל יעקב אבינו כשיצא מהעיר, השאיר שם את יצחק ורבקה. מיד יצחק ורבקה היה להם את היכולת להרגיש איך שיציאתו של יעקב אבינו עשתה רושם. כך אמר לו רבי לוי יצחק, אם לא הרגשתם רושם ביציאתנו מן העיר, תעשו חשבון שאולי אין את הרגישות שיכולים להרגיש את היציאת צדיק מן העיר עושה הרושם. כמו שאמר גם אחד מהחכמים, שהוא יום אחד אמרו לו אנשים, דברים היוצאים מן הלב נכנסים אל הלב. אתה דורש, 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 שום דבר לא נכנס לנו ללב. כנראה הדברים לא יוצאים לך מהלב. אמר לו החכם, משל למה הדבר דומה? לפעם היו מתאמצים מאוד להעביר את האש, עד שמצאו משהו שנקרא מפוח,
שהמפוח הזה מבעיר את האש חזק. אחד הכפריים שמע שיש מפוח שמבעיר את האש, קנה אחד כזה, מנסה לנפח, אומר, זה לא עובד, זה מקולקל. חוזר אל המוכר, אומר לו, אתה מכרת לי סחורה מקולקלת. זה, אני מנפח, ולא יוצא כלום. הוא אומר לו, מה אתה מנפח? הוא אומר, ככה, הנה, אני אנפח לך. הוא אומר, איפה הניצוץ? איפה הגחלים? איך זה יוציא לך משהו? הוא אומר לו, דברים יוצאים מן הלב, נכנסים כשיש לב. אם אין לכם לב, אז הדברים שלי אין להם למי להיכנס. וזה אחד החכמים גם פעם אחד, באמת כאב לו על זה, אומר, הדברים שלי לא נכנסים ללב השומעים. איך יכול להיות? אולי באמת צריך לעשות חשבון נפש, והיה עושה חשבון נפש בעצמו, כמה הוא צריך להתחזק יותר לדבר, יותר מהלב. והוא רואה שום דבר לא עוזר, הוא אומר, שם אחז ושלום יש פסול בי. ואז יום אחד, מסכנה אשתו היום מקבלים קצבה מהעיירה, קצבה ממש מועטת, ממש נמוכה. יום אחד אשתו בכתה לו, אתה כבר שנים פה, הנהג של הקרקרה מקבל תוספת, המנקה מקבל תוספת, ורק אתה, צדקתם עומדת לעד, נשארת עם אותו מזכורת, עם האינפלציה, פעם היה אפשר לקנות בזה מכונית, היום אי אפשר לקנות בזה סוכריה. יש אינפלציה. תבקש מהם משהו על נפשנו, עוללים ויונקים. הרב ביקש לכנס אספה והתחיל להתחנן בפניהם. רבותיי, אני מתחנן בפניכם, תפתחו את העיניים. אי אפשר להתקיים אפילו שעה אחת. בואו תתנו משהו, תחזקו משהו. שום דבר. אמרו לו, אדוני הרב, יש לימוד במסכת נדרים, אתה לא מכיר אותו? מה, אני בחינם? אף אתם בחינם. אתה תגיד תודה בכלל, אנחנו נותנים משהו, אתה לא צריך לקבל שום דבר. שמע את זה הרב והתחיל לחייך. אומרים לו, רבנו, מה אתה מחייך? מה יש לך אתה מחייך? אמר, אני אגיד לכם. עד היום פחדתי שמה כל הדברי תורה שאני מדבר שלא נכנסים לכם ללב, זה מחמת שהם לא יוצאים אצלי מהלב. אבל מה שביקשתי ממכם פרנסה, זה ודאי יוצא לי מהלב. אני ראיתי, הוא אומר, ראיתי את האישה בוכה. ודאי יוצא מהלב. אם זה לא נכנס לכם ללב, כנראה שכל הדברים שלי יוצאים מהלב, רק אין להם לב להיכנס אליהם. וזה אמר להם הרב, שהיציאת צדיק מהעיר עושה רושם, כשיש מי שזה יעשה בו רושם, וזה שהיה יצחק ורבקה נמצאים בעיר, יציאת יעקב עשה רושם. וכשיצא אברהם ויצא יצחק ולא נשאר מישהו בעיר, באמת היציאה לא עשתה רושם, כי לא היה למי שעשה. מה אומר חכם? זה תירוץ אחד. בדרך עוד, בשם ואהבה. ואחר שהוא עזב את המקום, נוצר ישוב עליו. לא מיד? איפה היה ישיבתם של שם ואהבה? הלך והטמין את עצמו. הבנתי שהוא הלך שהוא הלך 14 שנה ולמד. שהכל נהיה בגרום. אמן. נכון, בדרך שלו, היה י' שנה שהטמין את עצמו בשם ואהבה, נכון? זה נחסר. טוב. גילו את העוצמה, אז רגע, אז אני אמשיך לזה גם כן. זה תירוץ אחד, גם מביא אותו הכלי יקר. תירוץ שני שמביא הכלי יקר, זה בדיוק הפוך. שאין אמת שיציאת צדיק מן העיר עושה רושם. אבל למה זה כתוב רק ביעקב? באברהם לא כתוב, ביצחק לא כתוב. אז הוא אומר שבאברהם ודאי שיציאתו עשתה רושם, כי עד היום היה שם צדיק, עכשיו אין שם שום צדיק. גם ביצחק יציאתו עשתה רושם. החידוש ביעקב היה שאף על פי שיצחק ורבקה נשארו בעיר והיו צדיקים שם, יציאת יעקב עשתה רושם. כי גם כשיש עוד צדיקים בעיר, אבל כל צדיק משפיע את ההשפעות שלו, והיציאה, בדיוק הפוך מהתירוץ הקודם, אומר הכלי יקר, והיציאה עשתה רושם. אבל חכם יהודה צדקה עליו השלום, שמעתי ממנו, ויש עוד שאומרים את זה, שהחידוש הוא אחרת. מה החידוש? שאברהם אבינו יצא מהעיר, ברור שהיציאה שלו עשתה רושם. מה היה אברהם אבינו? כולם הכירו אותו. היה לו בית תמחוי. היה לו קירוב רחוקים. היה לו אשל, אכילה שתייה לנה בבאר שבע. אוהל גדול עם ארבעה פתחים שמכל מקום יכולים להיכנס. מי לא היה אצלו? אפילו נמרוד הרשע עם אח שמה גם כן נכנס אצלו. נכון, הוא שילם את הבין ותקילין. הוא הסכים לשלם את המאות אלפים. הרי אברהם אבינו עשה הסכם. מי שבא לאוהל, או מברך או משלם. אבל טוב, אני אשלם, לא רוצה לברך, מעדיף לשלם. אל תהיה סחטן. לא רוצה לשלם, רוצה, אומר, הוא לא רוצה לברך, רוצה לשלם. הוא אומר, כמה עולה? בוא נעשה חשבון. כמה עולה בשר? קילו עולה 100 שקל, נתת לי רבע קילו. כמה עולה כל דבר? הוא אומר, אני רוצה לשלם. אומר לו, אברהם אבינו, נראה לך אתה תשלם ככה? סך הכל החשבון יצא לך 150 אלף.
איך יצא לך ככה? הוא אומר, איפה תשיג בשר במדבר? איפה תשיג יין? איפה תשיג את כל מה שהבאתי לך? לך תקנה עכשיו בים, ארטיק, לא תגיד כמה זה עולה לי, שקל, אני קונה 15 ב-10. אתה הולך לים, רוצה לקנות ארטיק, אומר לך 8 שקל, 10 שקל. נכון, אומר, למה? אני קונה את זה 15 ב-10, אני יכול לקנות. איפה אתה קונה? בסופר, ליד הבית שלך. אבל תקנה עכשיו בים, עולה לך יותר. כל מכה שלקו ישראל במצרים, על הים לקו פי 5. על הים תמיד זה לפחות פי 5 ממה שעולה לך ביבשה. אז אומר לו אברהם אבינו במדבר, כמה יעלה לך? זה הון תועפות, תשלם. אף אחד לא הסכים לשלם, העדיפו להתחזק. התחזק, קיבל על עצמו אמונה בהשם יתברך, הבין מי נותן, מי זן, מי מפרנס. בא גם ללמד אותם, שנכון, אתה מקבל אוכל, מקבל שתייה, אתה בטוח שזה מגיע לך מן השמיים, זה תלוי איפה. יש בן אדם שהוא יבש מתורה ומצוות, הוא צריך לדעת שמה שהקדוש ברוך הוא מביא לו שפע, הוא צריך לשלם עליו פי מיליון. אז הוא אומר, הוא התחזק, קיר את עבודת השם מטבח, אבל אפילו נמרוד היה שם, ונמרוד העדיף לשלם ולא להתחזק בעבודת השם. אז כשהוא יצא מהעיר, פתאום היציאה שלו עשתה חלל ריק. איפה השיעורים של אברהם אבינו? איפה השיעורים לנשים של שרה? איפה הגיורים? איפה האוהל? איפה הכל? הכל התרוקן. יציאתו עשתה רושם. אבל יעקב אבינו עליו השלום, כשהוא יצא מהעיר, מה הכירו את יעקב בתוך העיר? יעקב, איש תם, יושב אוהלים. אומר חכם יהודה צדקה עליו השלום, הוא יושב בכולל, יושב לומד, אין לו שום דבר, שום רעש. עשיו עושה רעש, איש ציד, איש שדה, הוא, יש לו גם חומרות מיוחדות. עשיו הוציא עלון כל שבוע, והיה כותב שם שאלות בהלכה, איך מאסרים את המלח, איך עושים כל מיני דברים, פלפולים, ואיך מצווה להרוג את זה, מצווה לעשות את זה, היה עושה עלונים, היה עושה רעש, רעש. יעקב אשתם יושב אוהלים, יושב בשקט, יושב לומד. הייתי אומר, יציאתו לא עשה רושם. מה הוא עשה? למד. לא פעל. איזה עמותה הייתה ליעקב אבינו? איזה עמותה הייתה לו? אחרי זה היה לו עמותה. אחרי זה היה לו עמותה. כתוב שיעקב ירד למצרים. זה שמעתי, מישהו אמר לי את זה בשם רבי אלעזר אבוחצירא. אני חושב שהרב אבישי אמר לי, בשם רבי אלעזר אבוחצירא, קרוב אליו מאוד. אז רבי אלעזר אמר לו, אתה יודע, יעקב שירד למצרים, מה אמר? עמותה הפעם אחרי ראותי את פניך. אז הוא אמר בדרך רמז, הוא אומר לו, עכשיו יורדים למצרים כדי לפתוח עמותה. עד עכשיו שם אף אחד לא שאל אותנו שאלות. כל הכספים שנכנסו, עשינו איתם דברים טובים בלי שאלות, אבל הגענו למצרים, צריך לפתוח עמותה רשומה לפני שיעשו עלינו חקירות. עמותה הפעם אחרי ראותי את פניך, עכשיו פתח עמותה, אבל יעקב אבינו, שהוא ישב שם אצל אמא שלו, אצל אבא שלו, ישב בשקט, בלי עמותות, לא פתח אוהל גדול בבאר שבע, לא עשה שום דבר, ישב ולמד. הייתי אומר שהיציאה שלו לא עושה רושם, בסך הכל למד, וזה חס ושלום אפיקורסות. למה הגמרא אומרת, איך ידע מאפיקורוס? מי שאומר שתלמידי חכמים לדידם שנו, לדידם למדו, הם לומדים לעצמם, שונים לעצמם, הם לא מועילים לעולם. אומר הרב, ללמדך על יעקב אבינו שיציאה צדיק מן העיר עושה רושם. זאת אומרת, יכול להיות בן אדם, לא עשה שום דבר, לא מסר לרבים, לא החזיר בתשובה, לא עשה שום דבר כלפי חוץ, הוא רק ישב בתוך האוהל שלו וישב ולמד תורה. יש רושם ממנו בעיר או אין רושם? יש רושם ממנו בעיר. כשהוא מסתלק חס ושלום מהעיר, היציאה שלו עושה זעזוע, עושה רושם שמשפיע מאוד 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 על העיר. לכן אנחנו יודעים שבכוח... נכון, אבל זה מה שאנחנו מכירים. ודאי שיעקב אבינו עשה הכל. הרי יעקב אבינו היה מידת התפארת, הוא עשה הכל, היה משולב. גם החסדים וגם הגבורות. ודאי, אנחנו מדברים, לא על... כשאנחנו מדברים, אנחנו לא מדברים על יעקב. אנחנו, יש לנו השגה ביעקב אבינו, אין לנו השגה ברבנים, בחכמי הדור שלנו אין לנו הבנה. אז אנחנו, יהיה לנו השגה ביעקב אבינו עליו השלום, אנחנו בכלל לא מבינים מי היה יעקב אבינו. לא מבינים בכלל. אנחנו לומדים את החומש, כל אחד בדרגה שלו, אתם גבוהים ברוך השם, אבל כמה אנחנו לומדים? קצת כמה רמות מעל הגן. אתה יודע שיש עוד הרבה הרבה רמות מלמעלה. אותו חומש שלנו יכול ללמוד ילד בגיל 3, לחזור אליך ולהגיד, אבא, אני למדתי שאליפז בא ורצה להרוג את יעקב, ויעקב היה איש תם, יושב אוהלים, ואז הוא עולה לכיתה א', לומד קצת יותר, נכון? תראה, כל מי שהילדים שלו למדו בבית ספר, יודע שהילדים שלו למדו בכיתה
א', חומש בראשית, אחרי זה בכיתה ה', ו', גם למדו חומש בראשית, וגם בכיתה ח' למדו חומש בראשית, ואחרי זה גם, אחרי זה למדו חומש בראשית, לפחות הבנות. והבנים, אם למדו, הרוויחו, אם לא, נשארו עם כיתה א'. אבל בן אדם לומד את זה בישיבה, עוד פעם חומש בראשית, ואחרי זה הוא גדל. טוב, למדתי חומש בראשית, כמה פעמים? לא צריך לחזור שלא נשכח, מה פתאום? לא רק לחזור שלא נשכח, אתה צריך ללמוד בו עוד דברים. יש יותר דברים ממה ברא השם ביום הראשון, זהו. אנחנו גם זה לא תמיד זוכים. שאל בן אדם בן 40-50, מה ברא השם ביום השלישי? בכלל לא זוכר, זה למדתי בגן, שכחתי מאז. אבל זה, אתה חייב לזכור, מה ברא השם ביום הראשון? אור וחושך, ביום השני קבעו המים, המים למעלה והמים למטה, השם הפריד ביניהם, עשה מחלוקת. זה המחלוקת הראשונה שהייתה. שואל אנשים, מתי היה המחלוקת הראשונה? קורח ועדתו, מה פתאום? המחלוקת הראשונה היה, וההבדל אלוהים בין המים שמעל הרקיע ובין המים אשר מתחת לרקיע, כאן היה המחלוקת הראשונה, כאן התחיל הבלגן הראשון. לכן ביום השני, מחר בבוקר, מה נאמר איזה מזמור? שיר, זוכר מה אומרים ביום שני? שיר מזמור לבני קורח. למה דווקא ביום שני אומרים שיר מזמור? בגלל שזה ביום השני, כי התחיל המחלוקת שמה כבר ביום השני. יום השני התחיל מחלוקת. לכן מי שנולד ביום שני, שירגע קצת. יש השפעות, לכל דבר יש השפעות. יום שני זה מחלוקת. כמו שזכרנו, ערב שבת זה מחלוקת, גם כן. מזל מאדים שולט, יש כל מיני דברים. אז ביום השלישי, ביום הרביעי, יום החמישי, אנחנו יודעים, נכון? מה יש ביום השלישי? יום השלישי יש לנו שני עבודות. גם מושלם המלאכה של היום השני. נכון? אז זה לכן כתוב בו פעמיים כי טוב, אחד בשביל היום השני. ואחד בשביל היום השלישי. ביום השני לא כתוב כי טוב, למה? לא גמר. אז אנחנו לומדים, אז הוא אומר לא גמר, לא הספיק. אז שהיה עובד שעות נוספות, מה יש? מה זה לא הספיק? אז הוא יגיד ככה, לא רצה לגמור, שלא יהיה כי טוב על המחלוקת. אז אין ביום השני כי טוב, ביום השלישי פעמיים כי טוב. גם ההשלמה של היום השני וגם זה. ביום הרביעי נתלו המאורות, ויום החמישי החיות הגדולות. הדגים, יום החמישי, יום השישי הבהמות, האדם. כן. טוב, אז זה הבריאה. אז אתה רואה, יש בזה עוד הבנות ועוד הבנות ועוד הבנות בכל דבר. צריך לאט לאט לפקוח את העיניים ולראות איזה עוד דברים נפלאים יש לנו בתורה הקדושה. ואתה ככל שאתה גודל, אתה לומד את זה יותר גדול. תלמד יותר. כל פרשה שאתה לומד, שאלת מקובלים, כל הפרשת בראשית, או איך, או, בכלל לא מה שאתה רואה. תחיל להגיד לך מילים, אתה מרגיש שחזרת לגן, אתה לא מבין בכלל מה מדובר. מי שרוצה שינסה פעם אחת, יישב באיזה שיעור של מקובלים, שמע אותם מדברים, אתה אומר, מה הם מדברים? רק מי שמבין יודע, אתה אומר, מה אתה מבין? וזה אומר לך חכם בן ציון בחוכמה ומוסר, שכל מה שהמקובלים לומדים שאתה לא מבין, אתה לא מבין, לפעמים מי שלא יודע לא מבין מילה, הם מדברים ביניהם, לא מבין מה רוצים ממנו, הם לומדים רק פשט של הקבלה. ככה כתב חכם בן ציון בחוכמה ומוסר, הוא למד קבלה, רק פשט של הקבלה, פשט. פשט, מי הגיע לעומק של העומק של העומק, פשט. להבין מה כתוב וקצת יותר. אז כמה התורה שלנו עמוקה? אז זה מי שעוסק בתורה, יש בעיר עוד והדר וזיו, שחז השלום אם הוא יוצא מהעיר, אז נסתלק הדבר הזה. ולכן אנחנו יודעים כמה כוח יש בעוסקים בתורה. אם המדינה הייתה יודעת, הייתה מגייסת מילואים שחייבים לשבת ללמוד. כמו שחזקיה עשה, הניח חרב בבית המדרש, מי שלא ילמד ידקר בחרב. היה צו 8, צו גיוס. חייב, כי יודעים באמת מה התורה עושה. הלוואי ואנחנו נדע. אני אומר לכם, אני מה שאני אומר, מנסה להשתדל לקיים. לכן צריך כמה שיותר להתאמץ, להכיר באמת בערך התורה. להגיד שאני אומר את זה מכיר מספיק, יש לנו להתאמץ, להכיר, להבין מה זה ערך התורה. אנחנו מדברים מילים, מילים, אבל צריך לחיות את זה חזק. אם אנחנו חיים את זה חזק, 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 זה עולם אחר. יקריי בפנינים, יותר מכהן גדול הנכנס לפני ולפני. ככה כתוב על התורה הקדושה. מבין מה זה האותיות, מה זה התגים, מה זה הטעמים, הכל סודות עצומים, נוראים, בכלל מה שאנחנו לא יכולים להבין. טוב, אנחנו בסיום פרק שלישי בתענית. גמרנו. אנחנו
וממש בסוף, אחרי העין ב', אני רק מסכם מעט מה שלמדנו בשבוע שעבר בעל פה. אנחנו אין עין ג', יש סוף עין ב'. משנה, מעשה שגזרו תענית בלוד, זה עמוד 146 למטה. מעשה שגזרו תענית בלוד. תכף אנחנו נראה את זה בעזרת השם יתברך. רק אנחנו נסכם מה שראינו למעלה. ראינו למעלה שרבי אליעזר גזר תענית ואמר 24 ברכות ולא נענה. רבי עקיבא אמר אבינו מלכנו אין לנו מלך אלא אתה. יש בחינת אב, יש בחינת מלך, נכון? אנחנו אומרים את זה גם כן בראש השנה. היום הרת עולם, היום יעמיד במשפט כל יצורי העולם, אם כבנים, אם כעבדים. אומר הרשש, מה זה תלוי? כבנים או כעבדים? אומר הרשש, תחליט, כבנים או כעבדים, במי זה תלוי? הקדוש ברוך הוא פעם אחת מתנהג כאבא, פעם אחת מתנהג כמלך? לא, זה שייך באדם. האדם זוקף על עצמו. צריך לדעת, מפי עליון לא תצא הרעות והטוב. גם מה שאנחנו אומרים, כיסא דין וכיסא רחמים. תרד, תצא מכיסא הדין ותשב, תעמוד מכיסא הדין ותשב על כיסא רחמים. זה לא חס ושלום, קודם כל לא דמיונות בכלל. אין כיסא, אין כיסא. מה זה כיסא? יש כיסא? יש כיסא גשמי, אין גשמיות למעלה חס ושלום. אין גוף, אין לו דמות הגוף, אין ישיבה, אין, זה לא הדברים שאנחנו מבינים אותם, בכל מה שמדברים בדברים האלה על הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו, זה הכל דמיונות בשביל לסבר את האוזן. גם המקובלים שמדברים כל הדברים האלה בחינת פה, בחינת חוטה, מה שקוראים בזוהר הקדוש ובהידרות והכל, זה הכל לסבר את האוזן, ובכלל לא מדברים על הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו. מה שנקרא אור אין סוף ברוך הוא, לא מדברים עליו בכלל, אין למקובלים גם הבנה בו בכלל. אין לאף אחד הבנה באור אין סוף ברוך הוא, בקדוש ברוך הוא ישתבח שמו, שהוא הציל על כל העולמות. מה שמדברים כל מיני דברים, שגם זה בהמחשה רק בשביל לסבר את האוזן, במשלים, כמו לילדים קטנים, זה רק בשביל לסבר את האוזן, זה רק מה שנקרא הלבושים, של הבורא יתברך שמו. אז הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו, שהוא יוצר ובורא את הכל, זה לא חס ושלום שפעמים הוא יושב על כיסא דין, כי הוא עכשיו יש בן אדם, אתה אומר על בן אדם, הוא היום תעזוב אותו, הוא קם עצבני, הוא זה, הוא קם, חס ושלום, אני אומר אדם, אדם עכשיו, הוא היום כדאי לך ללכת למלך, היום המלך עם הצב רוח, חס ושלום, לא שייך אצל הקדוש ברוך הוא דבר כזה, אלא איך הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא רחמים, כשעם ישראל יוצרים את המצב הזה על ידי מעשים טובים, מצוות ומעשים טובים, אז הקדוש ברוך הוא גובר את מידת הרחמים. ואם חס ושלום להפך, אז יש מידת הדין. זה מה שזכרנו בגמרא בברכות, שפעם אחת נכנסתי, לפני ולפנים, איך כתוב שם? תניה, אמר רבי ישמעאל בן אלישע, פעם אחת נכנסתי להקטיר כתורת, לפני ולפנים, ראיתי הקטריאל, היה השם צבאות, יושב על כיסא, נכון, רם וניסה, ואמר לי, ישמעאל בני, ברכני. אם הקדוש ברוך הוא אומר לך, תברך אותי, היית בורח, מה אני אברך אותך, איפה? הביא לך רב גדול שיגיד, פעם היה פה תלמיד חכם עצום ורב, באמת, יודע את כל התורה כולה, לא יגיד השם שבאות, כל התורה כולה. היה פה בסנדקאות, ועלה לתורה, זה היה בשני וחמישי, עלה לתורה, אחרי העלייה לתורה, אמר לי, תברך אותי. אני גמגמתי, לא יכלתי לדבר. מי יכול לדעת? פחד פחדים. ואדם יודע את כל התורה כולה, אתה נבהל. אבל הוא עומד מול הקדוש ברוך, אומר לו, תברך אותי. ואז הוא אומר לו, איזה ברכה? אומר לו, שכבשו רחמך את כעסיך, ויגולו רחמך על מידותיך, ותתנהג עמנו, אם במנך במידת... את מי אתה מברך? אמר לך, תברך אותי, את מי אתה מברך? את עצמך? זה כמו שאבא יגיד לבן שלו, אבא,
אבא יגיד לבן שלו, בן שלי, תברך אותי, למדת טוב עכשיו, תברך אותי. אבא, שתיתן לי מלא כסף כל הזמן, שאף פעם לא תעניש אותי, ושתיתן לי דברים טובים, ושתקנה לי דירה, ותקנה לי גם מכונית טובה, ושכן, איזה ברכה אתה מברך. אבל זה המשל בדיוק תואם לנמשל, למה? כי מה אבא רוצה? רק לעשות לבן שלו טוב. רק לתת לו הכל. למה אבא לא נותן לפעמים? כי הבן לא ראוי לקבל, אומר לא, לא, הוא צריך להיות קצת יותר ראוי לקבל. אני מה השאיפה שלי? רק לתת לו את כל העולם, במיוחד אבא שיש לו. מה רוצה? רק לתת לבן שלו את כל העולם. אבל הוא אומר, אם הוא לא מתאים לזה, אני לא יכול לתת לו את זה, אני אתן לו את זה חס ושלום משמן ויבעת. יש ילדים שנותנים להם הכל וגדלים מטומטמים. אומר אחרי זה, למה אבא שלי נתן לי ככה? תראה, בני עשירים הכי הרבה צריכים פסיכולוגים לפעמים. למה? אלה שלא בני עשירים, אלה של העשירות בלבלה אותם, שנתנו לילד שלהם הכל. מסכן הילד בוכה, תיתן לו, תיתן לו, תיתן לו, תיתן לו. הילד לא גדל אף פעם שחסר לו משהו, שהוא צריך להתמודד עם משהו, ואז שמגיעה לו ההתמודדות הראשונה שלו בחיים, הוא נופל כמו עלה נידף. נופל כמו עלה נידף. אתה רואה הרבה, אתה רואה, זה נדע שהאב, ונתנו לו, פתאום אומרים לו, אין. הוא לא יכול להתמודד. הוא לא יכול להתמודד. אז האבא, הדבר הראשון שהוא רוצה לתת, זה רק לתת ולתת ולתת ולתת. הקדוש ברוך הוא רוצה רק לתת ולתת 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 את כל הטוב שבעולם. רק במה זה תלוי? באדם. נכון? תעלה מים נוקבים, תעשה מצוות, תעשה מעשים טובים, ואל תסתום את הצנרת בדברים לא טובים, כי עבירות סותמים את הצנרת. מצוות מייצרים צנרות, פותחים צינורות של שפע. במי זה תלוי? לא בקדוש ברוך הוא. למה? הכל בידו, לא הכל. כל בידי שמיים, חוץ מירת שמיים. לכן אמר לו, שכבשו רחמך את כעסיך ויגולו רחמך על מידותיך. אז נחזור לענייננו. במי תלוי אבינו מלכנו? באדם. אם אתה מתייחס לאבא שלך כמו לאבא, אז הקדוש ברוך הוא מתייחס אליך כמו לילד. אתה עושה מאהבה, הקדוש ברוך הוא עושה מאהבה. אבל אם אדם אומר, אני מפחד מהקדוש ברוך הוא, מה אני אעשה? הלוואי והיה אומר לי שאני יכול לעשות עבירות. הייתי הולך חוגג עכשיו. אני, מה אני אעשה? הוא מפחיד אותי. אני לא רוצה גנם. לא רוצה להסתבך עם בורא עולם. מה, אתה מתייחס אליי כמו למלך? אז אני מתייחס אליך כמו לאבן. לכן תמיד אדם צריך להתעורר באהבה לקדוש ברוך הוא. זה אם כבנים, אם כעבדים. אבינו מלכנו, בחינת אבינו, בחינת מלכנו. אז עליו ונענה, כולם ריננו על רבי אליעזר. הנה רבי אליעזר, אתה פחות מרבי עקיבא, אמרנו לא שזה גדול מזה, אלא שזה מעביר על מידותיו וזה לא מעביר על מידותיו. ביארנו את זה בשלושה אופנים. אופן ראשון, שרבי עקיבא בשביל לגדול, להיות גדול כמו רבי עקיבא, היה לו עבודה קשה. הוא לא נולד כמו רבי אליעזר במשפחה של אוהבי תורה וחכמי תורה, הוא היה בן גרים, לא בן ממש, אבל וכולי, כמו שהזכרנו. אמרנו גם שהוא היה מתלמידי בית שמאי, זה היה שיטתו, ואמרנו תירוץ שלישי, לא זוכר, היה שלושה, נכון? אחד, שזה היה מידתו כמו בית שמאי, הוא לא היה גדול ממנו. השני, אמרנו, כמו שהזכרנו, שהוא עשה מאמץ גדול בשביל להיות, ואמרנו עוד תירוץ, אולי נזכר מזה בהמשך. כן, יהיה רצון. טוב, למדנו גם כן שהיה כמה אופנים ששמואל הקטן גזר תענית. פעם אחת, עוד לפני שספיקו להתענות, קודם הנצח המה, ירדו גשמים. כל העם היו מבסוטים. אמרו לשמואל, ראית איזה גדולים אנחנו? איזה צדיקים אנחנו? תלם יקראו ואני אענה. עוד לא התחלנו בתענית, ירדו גשם. אמר להם שמואל, הקדוש ברוך הוא אמר, תנו להם כמו הנחש. לא רוצה את התענית שלהם, לא רוצה לשמוע את הבחיות שלהם, תנו להם. למה אתה מתנהג אליהם ככה? אולי אתה חושב שככה זה האמת? אבל הנה קרה פעם שנייה, שבסוף התענית ירדו גשמים. אמרו לו, עכשיו מה תגיד, תראה איזה גדולים אנחנו. אמר להם, לא, זה דומה למלך שרצה לתת לעבד, אבל תן לו, נמקמק אותו קצת, נוציא לו את המעיים ואחרי זה. למה שמואל ככה פסימי? למה הוא מבאס אותם כל הזמן? מה שלא קורה אומר להם דבר רע? אתם מכירים כאלה, יש כאלה מבוגרים לפעמים, אין להם כבר סבלנות. אתה בא לבקר אותו, הוא אומר לך, למה באת? אתה לא בא, למה לא באת? אם באת, בשביל מה באת? אם לא באת, איך לא באת? אבא שלי היה כזה, כשאני מבקר אותו, למה באת? למה אתה לא בא? אז הנה תירוץ. מה התירוץ? התירוץ פשוט.
ברגע שאתם באים ואומרים, איזה צדיקים אנחנו, איבדתם את הכל, אתם כבר לא רואים לגשם. כי מה הקדוש ברוך הוא רוצה מהאדם? את השיברון לב. שאדם יגיד לקדוש ברוך הוא, ואתה צדיק על כל הבא עלינו. אדם שאומר, אתה יודע למה יש לי? כי מגיע לי. מסכן מי שאומר דבר כזה, מסכן. אתה יכול להגיד ככה? אתה יכול לבקש חס ושלום, אדם עורר את מידת הדין שאומר דבר כזה, אסור להגיד בחיים. אני קיבלתי כי מגיע לי. הנה ראית, עשיתי מצוות, הנה קיבלתי. אסור להגיד דבר כזה. אתה חושב שאתה יכול לבקש בדין? אם מישהו פה מעיז להרים כלפי הקדוש ברוך הוא את העיניים ולהגיד, ריבונו של העולם, אני מסתדר עם חס ושלום, עם מידת הדין, אני אתמודד מולה, יש לי מצוות. מי יכול להגיד ככה? מחלקל חיים בחסד. זה חסדים. חסדים. מי שיכול להגיד שהוא מתמודד מול מידת הדין, מי יכול להגיד שמגיע לו? הכל חסדים של הבורא יתברך. לכן שמואל אמר להם, אל תגידו דבר כזה מגיע לי, הכל בחסדים מאת הבורא יתברך. מתי? שבחו של מקום שלא צריכים בכלל לגזור תענית. משיב הרוח יורד גשם. נו, תחפשו את מי שיכול להגיד משיב הרוח ומוריד הגשם ומיד מגיע הגשם. אומרת המשנה, אנחנו בעניין שלנו, מעשה שגזרו תענית בלוד. וירד להם גשמים קודם חצות. מה אתם אומרים? ימשיכו להתענות או לא ימשיכו להתענות? אמר להם רבי טרפון, צאו ויאכלו ושתו, ועשו אותו יום טוב. יצאו ואכלו ושתו ועשו אותו יום, אותו היום עשו יום טוב. ובאו בין הארבעים, אחרי שאכלו ושתו ועשו מנגל, חזרו לבית הכנסת וקראו הלל הגדול, תהילים פרק קוף למדבר, כי יש לנו שם נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו, זה הלל הגדול. הודו לאדוני האדונים, כי לעולם חסדו, באו ואמרו שם בשירה וזמרה, שואלת הגמרא, למה הלכתם לאכול ואחרי זה אמרתם הלל? ונאמה הלל מעיקרה, אביי ורבא דאמרת רביו, לפי שאין אומרים הלל, אלא על נפש, שבעה וכרס מלאה. אתה יכול להגיד כמו שצריך, נותן לחם לכל בשר, זה נאמר על הסבא. עכשיו הם היו בתענית, שלח אותם לאכול בשמחה גדולה, ואחרי זה לומר את ההלל. הנה שואלת הגמרא, והרב פאפה איקלה לבקנישתה, הזדמן לבית כנסת של נקרא אבי גובר, וגזר תענית, וירדו להם כישמים עד חצות, ואמר הלל, ואחר כך אכלו ושתו. נו, איך אמרת עלה לפני אכילה ושתייה? מתרץ את הגמרא, שני בני מחוזה, לשכיחה בהו שכרות. בני מחוזה, כשהיו עושים חפלות, היו מרביצים ככה, כמו שצריך, וודקה וערק וכל הדברים האלה. אומר הרב, אם אני אשלח אותם לאכול, אף אחד לא יחזור לפה יותר. לכן, הנה תורם הגמרא הזאת גם, לא לכל דבר יש הלכה ברורה. אם רב בית כנסת מתקן לעשות איזה דבר מסוים. ואז אומרים לו, מה, בא פתאום, רב פלוני אמר לעשות ככה, רב אלמוני אמר לעשות ככה. קודם כל, מה אתה מקשה מרב על רב? איך הגמרא אומרת, לא תיק שגברה הגברה, גברה הגברה קרמית, איש על איש אתה מקשה? אתה שואל לך, אני פעם שמעתי אחד מגדולי הדור, ראיתי לידו, חצוף אחד שאל אותו הלכה. אז אמר לו, הלכה ככה, מותר. אמר לו, אבל רב פלוני אומר אסור. אתה משוגע? מה אתה שואל אותו מרב בן גילו? אתה נכון, הרב ההוא גדול. בן גילו, אז זה צעק עליו. אמר לו, אתה משוגע? משוגע אתה? מה אתה מקשה ממנו? הוא חכם, אני אמרתי מה שאני נראה לי, מה אתה רוצה? אחרי זה, זה היה, וזה היה ענף גדול, זה היה חכם שלום, אני אגלה לכם. אבל מי החכם השני, אני לא אגיד לכם. אחד חכמי גדולים של האשכנזים, זה לא, שלא ישמע זלזול. אבל אחרי זה שאל אותו, למה אמר שאסור? תביא טעם. אז... אז אומר לו, הרב, אני לא יודע, זה היה בקיצור. חכם שלום, הוא היה אש אוכלה. אמר לו, אתה לא מתבייש, אתה קורא קיצור ועוד מקשה עליי קושיות? אז אומר לו, אפילו לא קראתי, זה מישהו אמר לי שכתוב בקיצור. בקיצור, מה שהיה שם סיסו וסימפו. אתה לא יכול להקשות על רב על רב, אתה רואה פה עוד דבר. מה אתה רואה כאן, מוריי ורבותיי? יש הנהגות. מה זה הנהגות? יש עיירה אחת שתשלח אותם לאכול ותחזיר אותם להגיד הלל בסבא. אבל יש עיירה אחת שאם תשלח אותם לאכול, אף אחד לא יחזור. לכן לפעמים שואלים את הרב, מתי כדאי לעשות קידוש? אחרי ההקפות בשמחת תורה או לפני ההקפות בשמחת תורה? תלוי בציבור.
יש ציבור שאם לא תיתן להם לעשות קידוש, אף אחד לא יכול לרקוד, והנה כולם פגרים מתים. יש ציבור שאם תיתן להם לעשות קידוש, והנה כולם פגרים מתים. הם אכילה בלי שתייה אי אפשר, אתה רואה אותם עושים קידוש, מרביצים אלכוהול, אלכוהול, מגיע ההקפה ראשונה, הוא צועק לך, התקפה ראשונה, התקפה ראשונה, אתה חושב, התקפות. הוא כולו מסתובב וכולו, כולו, לא בכלל לא בעניינים ולא בעננים. אז לכן כל חכם עושה בעירו כמו צריך. אומרת הגמרא, נכון, כל חכם יעשה לפי עניינו. טוב, מוריי ורבותיי, סליקה לן, זכינו לסיים פרק שלישי, ואנחנו פרק אחרון של מסכת תענית, פרק רביעי. בואו נראה את הגמרא כמה שורות. אומרת המשנה, אלו הן מעמדות, מעמדות, אומר רש"י, הם מתענים, מתפללים בעריהם שיתקבל ברצון קורבן אחיהם. היה קורבן התמיד. קורבן התמיד לא הספיק שיש כהנים, איך אנחנו אומרים? כהנים בעבודתם ולוויים בשירם ובזמרם וישראל במעמדם. שהוא עד המעמדם, זה הפרק שלנו, אלו הם העמדות. לפי שנאמר, צב את בני ישראל ואמרת עליהם את קורבני לחמי, נשאר אנחנו הולכים לשמור להקריב למועדו. איך קורבנו של אדם קרב והוא אינו עומד על גביו? אדם שמקריב קורבן צריך לעמוד על גביו. קורבן התמיד, איך אתה מקריב את זה על כל ישראל? אתה צריך להיות שכל עם ישראל יעלו להיות על הקורבן. או אומר רש"י, אומר רש"י, התמיד בא מן השקלים של כל ישראל, ואי אפשר שיהיו כל ישראל עומדים על גבי קורבנם, ומינו מעמדות להיות במקומן. איך קורבנו של אדם קרב הוא אינו עומד על גביו? ותקינו נביאים הראשונים 24 משמרות. על כל משמר של כהנים, על כל משמר ומשמר היה מעמד בירושלים של כהנים, לוויים וישראלים. הגיע הזמן המשמר לעלות, כהנים ולוויים עולים לירושלים, וישראל שבאותו משמר מתכנסים להריהם וקוראים במעשה בראשית. ביום הראשון בראשית ויהי רקיע, בשני יהי רקיע ויקבו המים, בשלישי קבו המים ויהי מאורות, קוראים גם את היום הזה וגם יום למחרת. ברביעי יהיו מאורות וישרצו המים, זה יום החמישי. בחמישי ישרצו המים ותוצא הארץ, בשישי תוצא הארץ ויחולו השמיים והארץ וכל צבע. פרשה גדולה קוראים אותה בשניים, והקטנה ביחיד, בשחרית, במוסף ובמנחה נכנסים וקוראים אותה על פה כקוראים קריאת שמע. ערב שבת במנחה לא היו נכנסים מפני כבוד השבת. אומר רש"י, על כל משמר ומשמר, 24 משמרות של כהנים היו, מי תיקן את זה? שמואל ודוד. ועל כל משמר היה מעמד בירושלים, שקבועים ועומדים בעיר, ועומדים על קורבן אחיהם. ולבד אלו הדרים בירושלים, מלבד אלו שהיו גרים בירושלים, היו מעמדות בכל העיר. איזה טקס היה בהקרבת הקורבנות. שישראל נחלקו ל-24 מעמדות כנגד 24 משמרות. כדתניא בברייתא של ממתת מידות. והיינו לתנן היה מעמד בירושלים, כהנים, לוויים וישראלים, וחוץ מזה היה בעיירות עצמם. כהנים ולוויים של משמר היו עולים בירושלים, כהנים לעבוד ולוויים לשיר. ומכל המעמדות היו קבועים בירושלים לעמוד קורבן אחיהם. מה עם שאר הישראלים שלא צריכים לעלות לירושלים? היו מתכנסים להריהם ומתפללים על קורבן אחיהם שיתקבל ברצון. ומטענים ומוציאים ספר תורה ביום תענית. יש פה משהו מעניין מאוד. איזה זכות יש לנו היום? הרי אברהם אבינו, כמו שאנחנו נראה לקמן, שאל את הקדוש ברוך הוא, מה נעשה בזמן שלא יהיה קורבנות? נכון? הביא לו הקדוש ברוך הוא, אמר לו, אם חס ושלום יהיה בעיה, יש קורבנות. מה נעשה בזמן? אמר, תפילות, ויעסקו בתורה. התורה צריכה לבוא ביחד עם תפילה, כמו שאתה רואה פה, גם בזמן הקורבנות היה תפילה. וזה אנחנו אומרים, ואישי ישראל הוא תפילתם. אישי ישראל זה הקורבנות, ותפילתם זה התפילה שלנו, שגם בזמן המקדש היה גם קורבנות וגם תפילה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. ביך הנניה בן הקשור, אומר, הצד גדוש ברוך הוא ישראל. אבל אין תורה מצוות שני, אמר, אדוני חפץ למה צדקו, יגדיל תורה ויעדים. Yeah.
מחר בעזרת השם בלי נדר סליחות ב-12:15 כדאי מאוד להשתתף להצלחת עם ישראל. סליחות ב-12:15, אנחנו כבר כמה שבועות מעלים ככה.